אוקיי, המשכנו את הפרק. בעוד פרק. אז כפי שאתם רואים כאן, אנחנו עדיין באלונית. נשארנו כאן כמה ימים. היום כבר יום ראשון. גם היום לא הלכתי לה. אבל אני רוצה את הבוקים, למה לא? אחר כך אנחנו עוצרים עוד פעם, לכו תשבו עכשיו. אתם לא מקשיבים. קחי, אני רוצה את הגבינה הצהובה שלי. לא, אתה לא מקבל גם וגם, מה פתאום? אני רציתי גבינה צהובה. אוקיי. דרך אגב, הבגל הזה טעים. אוי, ובא לי... יואו, אין כאן שוקו. רגע, שילמנו כבר על הנסטים. כן, שילמנו על הכל. אבל רציתי, בסוף באמת חרתי לשוקו. אפשר להחליף כזה בשוק? גם אני רוצה. שוקו? כן, רק תמיד את השוקו שאני... גם את רוצה שוקו בשוקו? תמיד אייס קפה. תמיד איזה נסטי היה שלך? הכתום. איזה כתום? הפרסק? כן, הפרסק. אז תחזיר אותו למקום. אבל שלי זה היה. אוקיי. כפי שאתם רואים, אבא שלי נמצא כאן על הכיסא והוא נח. מדוע יקירי לא יושב על הספה? מה מגיש? למה אתה לא יושב על הספה? אוקיי, אז גם אני יושב. קנית את זה בסוף את הכיסא? מה, כמה זה עליו? 50 שקל. זול. אני מפלפל על זה. אפילו עוד מעט זה עלו בחלוט. גדול. מצאתי משהו. כפי שאתם רואים, אני נהג חדש. טוב, אני מצטער ואני נאלץ לעצור את הסרטון בעוד שיהיה 4 דקות. בינתיים 3 טוב, אני אצטרך לעצור את זה עכשיו. אז להתראות ונתראה בפרק הבא.